ההמתנה לבדיקת אולטרסאונד ולקבלת הפענוח עלולה להימשך שבועות, לייצר מתח מיותר ולעיתים לגרום לעיכוב משמעותי בקבלת תוצאות והמשך הטיפול. במכון מבט הדברים נראים אחרת. אצלנו תמצאו תורים זמינים, תוך ימים ספורים ובלי המתנה מתסכלת. אני עוסק בתחום האולטרסאונד הרבה שנים. ראיתי עד כמה חשוב שתהיינה בדיקות זמינות ואיכותיות כדי לתת מענה ראוי למטופל שמגיע. להביא את זה לקהילה זה בעצם חלק מהפשן, זה חלק מהסיבה שפתחתי את המכון. את התוצאות אתם מקבלים במקום, מיד אחרי הבדיקה, בלי שבועות של חוסר ודאות. בדרך כלל המטופל יצטרך לחכות לפענוח מרופא מפענח. אצלנו הפענוח נעשה במקום עם הסבר מסודר. האינטרוול הזה שעובר בין הבדיקה לבין הפענוח לפעמים מלווה במתח שקשה לתאר, כי אולי יש משהו. הפענוח המהיר חשוב גם בהיבט הרפואי וגם בהיבט הרגשי. שניהם משמעותיים מאוד עבור המטופלים. בסופו של דבר המטופל או המטופלת מקבלים את הפענוח ביד עם הסבר ברור. הם לא יוצאים בחוסר ודאות, הם יודעים מה מצפה להם בהמשך. והדבר הזה מאוד משמעותי עבורם ועבורנו. במכון מבט החוויה שונה. יחס אישי, פרטיות מלאה, מקום נעים ומודרני וכל פרט קטן שנותן להרגיש בבית. מטופלים שמגיעים לכאן מקבלים יחס אישי, הרבה סבלנות, הסבר מסודר לפני, במהלך ואחרי הבדיקה, כי אני מאמין שככה זה צריך להיעשות. כשמטופלים יוצאים מהמכון הם יודעים שהם היו בידיים טובות, מקצועיות וקיבלו את המענה האיכותי ביותר שאפשר. דיוק הבדיקה הוא קריטי. הניסיון הרב של דוקטור אהרוני, הכולל עשרות אלפי בדיקות, מבטיח זיהוי נכון של ממצאים שיכול להציל חיים. הדיוק של הבדיקה הוא קריטי, והוא מתאפשר בזכות האינטגרציה בין הניסיון לבין ההקשבה האמיתית למה שהמטופל או המטופלת מספרים. סבלתי מכאבי בטן לאורך תקופה. היה איזשהו חשד לנגע בכבד. כמובן שמיד נלחצתי וחיפשתי איך אני יכולה להשיג תשובות בהקדם, והגעתי למכון מבט. התקשרתי, למחרת כבר היה לי תור על הבוקר. דוקטור אהרוני שלח את התשובות לרופא המטפל. אנחנו נמצאים בקשר רציף עם הרופאים המפנים והרופאים המטפלים, והתקשורת הזאת מאפשרת טיפול נכון יותר עבור המטופלים שלנו. אני יצאתי מכאן בחוויה מאוד מאוד טובה, והרגשתי שאני בידיים ממש ממש טובות. מכון מבט, אבחון מקצועי, מהיר ומדויק, עם יחס אישי ואנושי, כי לבריאות שלכם מגיע יותר.